מעשה כיף חיים. תשמע. בוא אני אסביר לך קצת מהו יום ירושלים. תסביר למה ירושלים. ירושלים זה בירת ישראל. ביום הזה אנחנו מדגישים את כיבוש ירושלים. שנכבש במלחמת ששת הימים. בוא אני אסביר לך קצת. מה אני אעשה? מה אני אעשה? אני רוצה להגיד שלום לאמא שלי. לאבא שלי, אני אבא חבא. היינו בכותל וביקשנו משאלות וקנינו דברים. עכשיו אנחנו עושים בצעדת ירושלים. יום שרון! אנחנו מאוד נהנים. Tuesday's festivities marked the winding down of Jerusalem Day celebrations, which have swept through the city for almost a week now, creating congestion and traffic jams, but at the same time offering Jerusalem's residents a well-deserved chance to celebrate their city. Yerushalayim!